שמי נתן מייזלס, והיום אני רוצה לדבר איתכם איך אנחנו מוצאים אילו ביטוחים יש לנו. להמון אנשים יש המון ביטוחים, כפל ביטוחי, ביטוחים שהם בכלל לא יודעים שיש להם, שהם לא צריכים, ויש דרך אחת שאנחנו יכולים לאתר את כל הביטוחים שלנו. מחפשים בגוגל את הר הביטוח. זהו אתר ממשלתי שבו אנחנו יכולים לראות את כל הביטוחים שלנו. נכנסים, כניסה למבוטחים. לאחר מכן, אנחנו בעצם נוכל לראות את כל הביטוחים שלנו, ביטוחים של רכב, דירה, ביטוחי בריאות וביטוחי חיים. אני נכנסתי נגיד לביטוחי בריאות, פה אפשר לראות את העלות החודשית שלי, עלות שנתית, אילו ביטוחים יש לי, ואפשר ממש לראות אילו כיסויים יש לי, נגיד יש לי ניתוחים בישראל, ניתוחים בחו"ל, תרופות מצילות חיים וכו'. אז זו הדרך שבה אנחנו עושים את המיפוי בשביל להבין אילו ביטוחים יש לנו. בסרטון אחר אני אדבר לגבי הפילוסופיה שלי, לגבי אילו ביטוחים צריך ולא צריך. אני מזכיר לכם שאם אתם רוצים פגישת היכרות ללא תשלום וללא התחייבות של רבע שעה לגבי הנושאים הפיננסיים שלכם, יש לינק למטה. אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ ונתראה בסרטון הבא. להתראות.